מה זה? בת זוג? חברה? כמו שכתוב. הלא היא חברתך, אשת בריתך. כלומר, בת זוג היא החברה, בה"א הידיעה. מה ההגדרה של חבר? רמב״ם, קנה לך חבר, אבות פרק א', שלוש ארבע הגדרות. יפה אמר אריסטוטלס, אומר הרמב״ם. שלושה סוגים. הכי פשוט, חבר, תועלת. אתה נשוי, יש בית, המגן מן השמש ומן הקור, מבשלים, היא מבשלת, היא מכבסת. אתה מביא כסף, היא מביאה כסף. עסקה טובה, כלכלית. הרבה אנשים כבר לא אוהבים אחד את השני. בכל זאת לא מתגרשים. כי כלכלית זה לא משתנה. תועלת. או מלך פורטוגל מתחתן נסיכת ספרד, כי זה תועלת. זה הכי נמוך. יותר גבוה מזה, חבר מנוחה. אדם צריך מנוחה, לא רק ביטחון כלכלי, פרקטי, מעשי, אלא ביטחון רגשי. אדם יש לו קשיים בחיים, חיים לא פשוטים. הוא רוצה ליהנות מהחיים, הוא רוצה שיהיה לו מי לסמוך בחיים. לכן חבר מנוחה, מנוחה נפשית, מתחלק לשתיים, חבר הנאה וחבר ביטחון. הנאה הדדית, כל אחד נהנה מהשני, הנאה גופנית, הנאה רגשית, הנאה רומנטית, הנאה, הנאה קשירה, אדם רוצה ליהנות, החיים קשים, פחות שתהיה לו ההנאה הזאת. חבר ביטחון, אני סומך עליו. כשאני במצוקה, הוא מעודד אותי, הוא מחזק אותי, עוזר לי. ראה איוב, יפה מאוד, מאוד. מה, רק שלושה חברים? לא, עיין סופר איוב. שבאו כל האחים שלו, וכל האחיות שלו, וכל החברים שלו. אלא בהתחלה. הם לא היו כל כך חברים. הם לא באו. אלה היו ממש חברים. אבל גם הם בסוף הטיפו לו מוסר. והוא אומר להם, אתם לא חברים שלי. השם אומר להם, לא דיברתם כראוי. זה נקרא לתמוך בן אדם? נטיף לו מוסר, באלי הוא לא הטיף לו מוסר, אמר, אתה שואל שאלה כללית, נדון בשאלה וכו'. וכן, כל האחרים הפקירו אותו לגמרי, ושלושת הרעים בהתחלה ישבו איתו וזה, אבל בסוף נתנו לו על הראש. אשת יוב, זה הרבה יותר מורכב. היא אמרה לו, אתה בטוח
שאתה עדיין אוחז בתומתך, ברך אלוהים ומות. כאחת מהנבלות לדברו. אבל צריך לדעת שאשתו של איוב הייתה אישה גדולה מאוד. בזוהר כתוב שהוא היה גדול בזכות אשתו. חז"ל אומרים שזה דינה. וגם היא הייתה במצוקה עצומה. אלא מה שהיא אמרה לו זה מה שהוא הרגיש. רק הוא פחד לומר. כי גברים לא אוהבים לבטא רגשות. הם סגורים. נשים מבטאות רגשות. ומה שהיא ביטאה זה מה שהוא הרגיש. רק הוא לא רצה לומר. ואחרי שאמרה לו את זה, מה הוא לא שפך? פרקים על גבי פרקים. ולכן, חבר ביטחון, הוא סומך על אשתו, היא עליו, אפשר לדבר חופשי, לספר, בלי לחטוף. שניהם, חבר ביטחון, חבר הנאה, הם חבר מנוחה. מנוחה נפשית. חבר תועלת זה מנוחה מעשית ומנוחה נפשית. ולמעלה, חבר מעלה. מעלה זו חברים, כי אנחנו עמלים לאותה מטרה, לעבוד את השם, לגדל ילדים, לחזק את עם ישראל בארץ ישראל, ללכת לצבא של עם ישראל. זה חבר מעלה. כמו דוד יונתן, שהאינטרסים היו הפוכים. כי או שהוא מלך או שהוא מלך. כמו ששאול אמר יונתן, אתה להגיד, כל זמן שבן ישי חי, לא תזכה למלוכה. אבל יונתן חשב שדוד יותר מתאים ממנו. אחר כך הוא אומר לי, אתה תהיה מלך, אני מוכן להיות סגן. זה אדם גדול. ויתר על המלוכה, ויתר על הכיסא. הציל את דוד, כמעט נהרג בגלל זה. שאול זרק עליו חנית. ולכן, זה חברות אמת. כמובן, השאלה תמיד נשאלת. זה סיבה לדוד לאהוב את יונתן. אהבה שאינה תלויה בדבר. אבל למה יונתן אהב את דוד? מה הוא מצא בו? כתוב. שאול שאל, אחרי שדוד הרג את שאול, בן מי זה ההלם? והוא אמר, אני דוד מישב דרך. ויקח לא אותו לדבר, ותדבק נפש יונתן בנפש דוד, התאהב בו בדבקות עצומה. מה הוא אמר? אני דוד בן ישי, אני לא זה דוד מישי. מי זה ישי, מי זה דוד, עבדך. תשובה. שאלת שאול לא הייתה תמימה. הוא ידע טוב מאוד מזה דוד. הרי דוד היה בא לנגן אצלו, בגלל שהייתה לו מרה שחורה. והוא מאוד העריך את דוד, ועשה אותו נושא כליו, עוזר ראשי. אז הוא ידע מי זה. אבל לא נעים. למה הוא לא הרג את גוליית? למה דוד הרג את גוליית? איכה שאול בלפיו, דוד רודיו. והרגיש מאוד מאוד לא נעים. אז במקום ללכת לדוד, לחבק אותו, לנשק אותו, ולומר אני ממנה אותך קצין וכולו. בזלזול, בין מי זה ההלם? עכשיו ההלם, יש לו הזדמנות פז. כי ההלם כבר נמשך למלך על ידי שמואל הנביא. אבל זה לא מספיק. צריך שהעם יקבל אותו. ואני לא יודע מאיפה הוא צץ. עכשיו הוא הרג את גוליית, זה משהו. אבל שאול, זה המלך, היה יכול לענות. מה כבוד המלך לא זוכר אותי? אני בא לנגן. מה ששאול הייתה לו מרה שחורה, ובאים לנגן, זה היה הסוד הכי שמור במדינה. אם יגיד, אני בא לנגן, מיד אנשים יתעניינו למה,
ויבינו מה קורה לשאול, בכיסא שלו ייפול, בכיסא של דוד יעלה. הוא עשה טעות חמורה, שאול. יונתן עמד שם, אוכל את עצמו, מה דוד יגיד. בא דוד ואמר, אני דוד בן ישי עבדך, נקודה. והיא כחלותו לדבר, הוא קילה לדבר, היה לו מה לדבר, אבל לא דיבר. זה צדיק עליון, ותדבק נפש ידם לדוד. וכל חייו דוד לא הוציא מילה אחת. שמרת הלשון. זה אהבה, דוד נתן, אהבת מעלה. שלוש מדרגות, שכולם בסדר. גם חבר, חבר תועלת, בסדר. תועלת כשרה, כמובן, זה שברירי. כשנגמר את התועלת, שלום. חבר, מנוחה. או, זה גם דבר מאוד מאוד יפה. זה כשר וטוב, אבל יכול להיות גם שברירי. או, חבר הנאה, אני כבר לא נהנה. קורה? חבר מנוחה, חבר ביטחון. הוא כבר לא נזר לי ביטחון. אבל חבר מעלה, זה דבר עליון, חבר מעלה. ולסיום, מילתא דבדיחותא. כאשר עליתי לארץ, כתבתי מכתבים לסבתא שלי, רק בעיה גדולה אחת. ידע לקרוא רק ביידיש. ווס, ווס יידיש, ווס. אני יודע לכתוב ביידיש, ווס. קניתי ספר ללמוד יידיש. עם כללי דקדוק, כללי כתיבה, וכו'. ובסוף כל פרק היה סיפור. אז אני אספר לכם את הסיפור ביידיש. אחד היה לו חבר, בעברית חבר, ביידיש חבר. הוא אמר לחבר, כל פעם שאני נפגש בשידך, שידוך, השיחה נופלת, אין לי מה לדבר. אמר לו חברו, קודם, אני רואה שאתם יודעים יידיש, קודם תדבר, משפוחה, אחר כך תדבר, לא, קודם תדבר אהבה. ליב, אהבה. אחר כך תדבר משפוחת. ובסוף תדבר פילוסופיה. טוב, הוא צריך לדבר ליב, אהבה. את אוהבת יטריות? למה לא? גמרנו זה א'. עכשיו משפוחת. יש לך אח? לא. גמרנו זה ב'. עכשיו פילוסופיה. ואם היה לך אח, הוא היה אוהב יטריות. נושא ג', פילוסופיה, גמר, השיחה נפלה. אבל זה לא בדיחה. אדם לא אוהב יטריות. הוא אוהב לאכול יטריות. נעים לו בפה עם יטריות. כמו הבדיחה, אתה אוהב דגים, כן. אז למה אתה לא זורק אותם לים בחזרה? הוא לא אוהב יטריות. הוא אוהב את התאים, לתאים שבלשון. שתואמים את הטעם הנקראות פפילות גוסטטיביות, נעים להם לאכול יטריות. אבל אהבה בין איש לאשתו, זה לא אהבת יטריות. זה סיפורים שזה אהבת יטריות. אנא לא להכיל את האנשים לוקשן. יודעים מה זה לוקשן? יטריות. אתה רואה, הם לומדים יידיש פה. זה השכלה, השכלה. וכן, זה לא מספיק. האהבה הזאת. אז אנחנו מברכים את החתן הנחמד שיזכה למה שאמר הרמב״ם בשם אריסטוטלס, אבל הוא גייר את אריסטוטלס. אהבת תועלת, מעל זה אהבת מנוחה שהיא אהבת הנאה
אהבת ביטחון, ומעל זה אהבת מעלה. מזל טוב. עכשיו החתן ידבר קצת ביידיש.